בוהן כלובה, או בלטינית הלוקס ולגוס, זה עיוות של הבוהן, האצבע הגדולה של כף הרגל, שבו הבוהן מתחילה לסטות, מתעוותת לכיוון האצבעות הקטנות. זה גורם להפרעה במנגנון הדריכה, נשיאת המשקל, גורם ללחץ בין האצבעות, גורם להרחבה של כף הרגל והפרעה בהתאמה לנעליים. כשצריכים ניתוח, השיטה הקלאסית היא ליצור שברים בעצמות הבוהן כדי להקם אותה בחזרה. והטכניקה הזעיר פולשנית של היום מאפשרת לנו לעשות את הפעולה הזו בחתכים מינימליסטיים של פחות מחצי סנטימטר. הניתוח מתבצע באפשרותנו לעשות אותו גם בהרדמה מקומית בלבד, לא מצריך הרדמה כללית, הוא לא מצריך אשפוז, אפשר להשתחרר כשעה לאחר תום הניתוח. הטכניקה הזו משפרת את רמת הכאבים אחרי הניתוח, היא מפחיתה במעט את רמת הזיהומים שנוצרים אחרי ניתוחים כסיבוך, וגם הרבה אנשים מתארים שהתנועה במפרק נשמרת יותר טוב אחרי ניתוח כזה, וזה עלול להיות סיבוך בניתוח בשיטה הפתוחה. הבעיה של הלוקס ולגוס שכיחה פי כמה בנשים, והטיפול הניתוחי מצליח באחוזים גבוהים מאוד להשיג שביעות רצון אצל המנותחות, הן מבחינת הכאבים והתפקוד, הן מבחינת היכולת לנעול נעליים שהן רוצות, וגם מבחינה אסתטית איך שהרגל נראית.